לא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. גם אם הם רוצים לעשות לנו רע, גם אם הם רוצים להרוס אותנו, הם לא יוכלו בשום פנים ואופן. תמיד אנחנו ננצח, ותמיד העם ישראל יחיה, ואנחנו העם הנבחר. וכשם שיצאנו מארץ מצרים, ובדרך במדבר נבנה המשכן, ואחרי זה נבנה בית מקדש, אז כך בעזרת השם נזכה שהמקום הקדוש הזה יגיע לירושלים ישירות, כמו שכתוב בזוהר הקדוש. אבל בדרך גם שמעתי את ידיד נפשי הרב יצחק שמדבר על המושג של הכרת הטוב. בפרשת השבוע שקראנו בפרשת וארא, אנחנו מדברים על המכות הראשונות, דם, צפרדע וכינים, שמשה רבנו לא יקע לא את היאור ולא יקע את העפר. שואל הרב דסלר במכתב מאליהו, בסדר, אתה אומר לי הכרת הטוב, למה הוא לא יקע ביאור? כי הוא מכיר טובה ליאור. כשהוא היה קטן, אז אמא שלו הכניסה אותו, ואז הוא הגיע בידיים של פרעה. בחול הוא לא יקע, כי הוא הטמין את המצרי. שואל הרב דסלר במכתב מאליהו שתי שאלות. שאלה ראשונה, ככה זה הטבע. כשאתה שם טבע על גבי המים, אז זה הדרך, כן? זה לא נכנס, זה לא נשקע לתוך המים. זה הדרך שאם אתה שם טבע על המים, על הים, אז זה יגיע איכשהו. יש כאלה שהם רצו להגיד, לא, אבל הנס היה שזה הגיע אצל פרעה. אבל אתה לא מכה את היאור בגלל שלא נדבר בתוכו. שאלה שנייה שהוא שואל, הוא אומר, אבל בסוף החול לא עשה את שלו. למה? הוא הטמין אותו בחול, את המצרי שהוא הרג, אבל לבסוף התגלה הסוד, וכולם ידעו. אומר הרב דסלר, מכאן אנחנו לומדים שני יסודות בהכרת הטוב. יסוד ראשון, גם אם אתה עושה משהו שהוא נורמלי, שהוא רגיל, אל תגיד זה בסדר, הוא היה צריך לעשות את זה גם ככה, אני לא חייב להכיר לו טובה, זה בשבילו עשה את זה, ככה זה הנורמה. ודבר שני, גם אם מישהו ניסה לעשות לך טוב, ובסוף הוא לא הצליח, אתה חייב להכיר לו טובה על הניסיון שהוא ניסה לעשות לך טוב. כמו שהחול, משה רבנו הטמין אותו בתוך החול, ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אתה לא יכול להכות את החול, כי אם לאו אתה עכשיו מכניס בתוכך כפיות טובה. ומה הבעיה בכפיות טובה? זה פרעה שיוסף הצדיק אמר לו, האלוקים יענה את שלום פרעה, אני לא יודע כלום, זה הקדוש ברוך הוא יגיד לך. ואז הוא גילה לו את החלום, ואז בזכות יוסף הצדיק ובזכות הקדוש ברוך הוא מצרים ניצלה. ובסוף, אחרי כמה שנים טובות, שהוא ניצל את היהודים, הוא אמר, מי השם אשר אשמע בקולו? למה? אומר המדרש, אומרת הגמרא, כתוב בזוהר, בכל מקום בצורה שונה, שמי שכופר בטובתו של חברו, בסוף הוא כופר בטובתו של מקום. מי שלא יודע להגיד תודה, מי שלא יודע להגיד אני נהניתי ממך, לא היית חייב, ניסית, לא, אם כבר שניסית ולא הצלחת, אני חייב להכיר לך טובה, אז שניסית והצלחת ובאמת עשית לי טוב. אבל זה לא היה אותו פרעה. מחלוקת, אם זה היה אותו פרעה. או שהוא שינה את דעתו, או שלא משנה, המצרים, כל המצרים, הם שינו את דעתם. הם ידעו שלא היה להם מה לאכול חוץ מיוסף. ואחרי כמה שנים טובות שכחו, זה כל ההיסטוריה של עם ישראל ככה זה. כלל ישראל מציל את המדינה בו הם חיים, ואחרי זה הם מתהפכים, הם אומרים שהם יכולים להסתדר בלעדינו, אז אנחנו הולכים כמעט להם, ואז הם רואים שהם לא יכולים להסתדר, וחלקם מודים שזה בזכות היהודים שהיה להם הצלחה, וחלקם אומרים לא, בסוף לא. אבל אנחנו צריכים להביע תודה על כל דבר שאנחנו מקבלים מכל אחד. כי אם לאו חס ושלום, אז אנחנו יכולים להידמות לפרעה,
ופרעה מה המהות שלו? שהוא כופר בטובתו של חברו. אם אתה כופר בטובתו של חברך, אז בטובה של חברך, אז בסוף אתה מגיע לדרגה של כפיות טובה. ואתם יודעים עד כמה? כשהקדוש ברוך הוא אמר בפרשת שמות למשה רבנו, תבוא ותלך, תבוא למצרים כי מחכים לך עם שלם, עם מלא שהוא בצער, ורק אתה יכול להציל אותו. הוא אומר, שנייה, אני אלך לבקש מיתרו, מחמי, אם הוא יכול להסכים. אם הוא מסכים, מסכים, לא מסכים, לא מסכים. מה לא מסכים? אבל אף אחד לא יכול להחליף אותך. כן, אבל מה אתה רוצה? אני עכשיו הולך להציל עם. שהעם הזה, כל המהות שלו זה להודות לקדוש ברוך הוא על כל הטובות שהוא עושה לנו. אז אתה בא ואומר שאני אבוא ואני אהיה כפוי טובה לחמי שגידל אותי, שנתן לי אישה, שממנה יש לי ילדים, ועכשיו אני אגיד לו, אני לא אכפת לי ממך, אני אלך כי אני צריך, כי ריבונו של העולם קרא לי, אין דבר כזה. גם אם ריבונו של העולם קורא לך, ואתה הולך בדרך הזו, זה בתנאי אח ויחיד, שאתה מכיר בטובה של האנשים שהצילו אותך, נתנו לך לאכול, נתנו לך לחיות, נתנו לך כל דבר ודבר. פרץ, אני אמרתי שאני אדבר, אם יבקשו, אני אדבר באיזה סגנון. אחרי זה שמעתי את יצחק שמדבר על זה, רב יצחק, אמרתי, טוב, הנה הוא כבר עזר לי, בסייעתא דשמיא. כשאני מגיע, אתה אומר שעשית את זה בשבילי? מה בשבילי? אנחנו באנו בשבילך, להגיד לך תודה. להגיד לך תודה על כל מה שאתה עושה, איפה שאתה נמצא אתה עושה רק טוב. וזה היה גם מהות של אשתך, אני לא כל כך הכרתי. אתה מפנה לברור, זה המהות שלך. המהות שלך זה שמה שאתה נוגע, אתה עושה רק טוב לאחרים. ולא סתם אנחנו מכירים שנים רבות. לא סתם פעם הראשונה שאני בא לפה, זה בדיוק בין פרשת וירא לפרשת בו. בדיוק לפני הגאולה. ולפני הגאולה מה היה? אנחנו הבנו את זה, שאם לאו, אין צורך, לא צריך, כל עם ישראל לא שייך שום דבר, אם אין לנו הכרת הטוב. כי הכל נבנה בצורה כזו, שאפילו אם צריך להרביץ לאויבים שלנו, אתם יודעים, כתוב בתורה, לא תתעב מצרי, כי גר היית בארצו. אתה יודע מה זה? לא תתעב מצרי. עכשיו, איך אנחנו מדברים על האויבים שלנו? יימח שמם וזכרם, ימותו כולם. שמעתי שפה בדווקא התפילה מתקבלת יותר. עבוד רשעים רינה, שימותו, אמן כן ירצו. התורה אומרת, שנייה רגע, לא תתעב מצרי, כי גר היית בארצו. אתה רואה, אם יש איזה מצרי שמגיע רק בדור שלישי, הוא רוצה להתגייר, רוצה לבוא לעם ישראל, אז הוא יכול לבוא. למה? כי גר היית בארצו. שנייה רגע, הוא הרג לי את הילדים שלי, הוא הרג לי את כל המשפחה, הוא הרג לי את ההורים, הרג לנו את כולם. כתוב, רש"י מביא את זה בפרשת שמות, ויקום מלך חדש על מצרים שנצטרע והיה שוחט 150 ילדים בבוקר ו150 ילדים בצהריים. אתה יודע מה זה? תספור, תכפיל את זה לימים, לשבועות, לחודשים, לשנים, ותראה לאיזה מספר תגיע. ואחרי זה כשהם הפסיקו לעשות את זה, הם היו מכניסים ילדים במקום אבנים. אתה יודע כמה זה? זה הרבה יותר מכל מה שעם ישראל סבל. ואנחנו אומרים, לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. אתה יודע למה? כי אם אתה יהודי זה טוב, אבל אם אתה כפוי טובה, עזוב, לא צריך שום דבר. ויש עוד דבר אחד בפרשה שגם קשור לענייננו. יש לו קצת זמן? תפיני? דבר נא באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה כלי כסף וכלי זהב ושמלות. דבר נא באוזני העם, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, דבר נא באוזני העם. בבקשה ממך, אין נא אלא לשון בקשה, אומרת הגמרא. שלא יבוא אותו צדיק ויאמר, שלא יבוא אברהם אבינו אליי בטענות. הקדוש ברוך הוא ככה אומר למשה, תעשה טובה, תגיד להם שיקחו שם הכל. שלא יבוא אותו צדיק ויגיד, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, קיים בהם, ואחר כן יצאו ברכוש גדול, לא קיים בהם. שלא יבוא אברהם אבינו ויגיד, אתה הבטחת לי שהילדים שלי יסבלו במצרים, והם יהיו עבדים,
ואחרי זה אני אדון את כל המצרים, ואחרי זה הם יצאו ברכוש גדול. כל אחד ממצרים יצא עם 90 חמורים לובים, אומרת הגמרא, 90 חמורים מלאים בכסף וזהב ומרגליות. וקורח, שהוא היה אחד משלושת העשירים שבסיפור, היה לו 90 חמורים שבכל חמור הוא סחב את המפתחות של האוצרות של הכסף שהוא לקח ממצרים. אתה יודעים מה זה? אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תיזהר שלא ילכו בלי לקחת. וינצלו את מצרים, הם לקחו הכל. מה, זה מובן לכם? אברהם אבינו, עמוד החסד, אחד שיבוא ואין לו כלום בחיים, הוא יבוא ויגיד, אני הייתי באיזה מקום, ניצלתי אותם, רוקנתי להם את כל באתי לפה, אכלתי הכל והלכתי. אפשר לומר, טוב, זה עקום קצת, אבל אפשר להבין. אבל אברהם אבינו שהוא מידת החסד, מה תגיד? שהוא מחיקה ממצרים שיבואו וירוקנו הכל? אין דבר כזה. אז פעם אחת הגיע הרב יצחק אזרחי, ראש ישיבת מיר, לשרנטון. הוא הגיע כמה פעמים, ופעם אחת הוא הגיע אצלנו, והוא היה באיזה שנה אחת בשבועות זה היה, ואז הוא אמר דבר כזה. הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו שאנחנו נסבול. הוא לא רוצה שאנחנו נסבול כדי שנסבול. הוא רוצה שנסבול כדי שנלמד. הוא רוצה לסבול כדי שנלמד מהסיפור. מה זאת אומרת? אם בן אדם מתנהג בצורה לא כל כך נכונה, אז זה קשה לשנות טבע. אז מה עושים? הקדוש ברוך הוא שם אותנו במצרים, זה נקרא כור הברזל, אז מביאים את זה למצב אפס. זאת אומרת, אף אחד לא יודע לעשות כלום, אף אחד לא יודע כלום, אין לו מוטיבציה, אין לו שאיפות, הוא לא שואף לכלום, הוא עבד, ופתאום מגיעים אליו יום אחד, אומרים לו, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, אתם הולכים לצאת. אתם יודעים מה זה אחרי 210 שנים, זאת אומרת שאלה שהם יצאו, הם נולדו שם. אומרים להם, אתם יודעים מה? אתם הולכים לצאת. למה? אנחנו הולכים כמה זמן למדבר, הולכים להר סיני, מקבלים את התורה, מגיעים לארץ ישראל, יש שם בית המקדש, ונגמר. פה נגמר הסיפור. אין להם שאיפות. אז מה הקדוש ברוך הוא צריך לעשות? הוא צריך לגרום שיהיה שאיפות. איך גומרים לבן אדם שיהיה שאיפות? אומרת הגמרא בסוף מסכת מכות דף כ"ד, אוהב כסף לא ישבע כסף, זה משה רבנו. מי שאוהב כסף והוא לא שבע מהכסף, זה משה רבנו. הגמרא אומרת, משה רבנו אוהב כסף? לא, הגמרא אומרת, אוהב מצוות לא ישבע מצוות, זה משה רבנו. מה זה הדבר הזה, אוהב מצוות לא ישבע מצוות? משה רבנו ידע שהוא לא נכנס לארץ ישראל. בארץ ישראל ומבחוץ היה צריך להיות 6 ערי מקלט. ערי מקלט הם מיועדים לאלה שהם רצחו בשוגג. הם רצחו בשוגג, הם צריכים להיכנס לעיר מיוחדת, עיר הלוויים זה נקרא, ואז הם מגיעים לשם, עד שהכהן גדול לא מתפטר מן העולם, אסור להם לצאת משם. כמה היו ערי מקלט? 6. 3 מבחוץ ו3 מבפנים. עכשיו היה תנאי שכל עוד ש6 הערים לא נבנו, אף אחת מהן לא קולטת. זאת אומרת, אף אחד לא נכנס בשום ערים מאחת מאלה, כל עוד לא נבנו 6 הערים. וה3 הערים מבפנים הם נבנו אחרי 19 שנה שעם ישראל כבר נכנס לתוכו. זאת אומרת 19 שנה אחרי הפטירה של משה רבנו. ומי בנה את 3 הערים הראשונות? משה רבנו בעצמו. אז שאלו, בשביל מה אתה בונה 3 ערים שאתה יודע שאף אחד לא ישתמש בהם עוד 19 שנה? אתם יודעים מה זה 19 שנה? אז הוא אמר, מה שאני יכול לעשות, אני עושה. מה שאני לא יכול לעשות, זה השני יעשה. אבל מה שהקדוש ברוך הוא מחכה ממני, שאני אעשה הכל
כל מה שאני יכול לעשות. אני צריך להיות ב100%. ומה הקשר אם אוהב כסף לא יסבע כסף? איך אתה יכול לגרום לבן אדם לאהוב מצוות? זה חייב לעבור דרך כל מה שהוא לא רוחני. הגשמיות, כל ההצלחה של העולם, הוא נועד בשביל שתאהב, שאם יש לך 100 יורו בכיס, לא מספיק לך, אתה רוצה שיהיה לך 200. ואם אין לך את זה בחיים שלך, גם בעבודת השם לא תוכל לעשות את זה. ומשה רבנו אוהב כסף, לא יסבע כסף, זה משה רבנו, שכל המצוות שהוא יכל לחטוף, הוא חטף. אבל הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שנייה, יש לי עם פה, סבלו 210 שנה. ומתוכם 86 שנים עבודת פרך. שנה כמעט שלמה שהם לא עושים כלום מהחיים שלהם, רק רואים איך האחרים סובלים. אתה לוקח אותם, אתה אומר לו, אתה יודע מה, עכשיו אתה צריך להניח תפילין, צריך להתעטף בציצית. אם יש לך בכור אתה צריך לפדות אותו, אם יש לך חמור אתה צריך זה שיגעון. איך אתה, הוא לא ירצה, אני לך, עזוב אותי בשקט, היה יותר טוב. איך אתה גורם שהוא ירצה? אז הקדוש ברוך הוא עשה מבחן. הוא אמר בוא ניתן להם קצת, שהם יצאו ממצרים, ובוא נראה אם זה מצליח. הצליח או לא הצליח? הצליח בגדול. אתם יודעים למה? כי כשהיה קריאת ים סוף, כתוב ויסע משה את ישראל מים סוף. הים פלטה את הגופות אחורה והם לקחו את כל הכסף ואת כל הזהב. כותב שם רש"י, הסיען אותם בעל כורחם. הוא לקח, יאללה, צריך ללכת, זהו, נגמר. והם היו אוספים ואוספים. מאיפה העבד יודע מה זה זהב וכסף? כי זה המהות של הבן אדם, שאתה נותן לו קצת, הוא רוצה הרבה. נתת לו טיפה, כשיצאת, הוא לא מספיק לו 90 חמורים. אתה יודע, אמרתם, וואו, 90 חמורים זה המון, לא הספיק להם. הם רצו עוד. אז אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו כבר בהתחלה, אם אני מוציא אותם על סבל, סתם סבלו, בשביל מה? אין צורך. מה, לסבול בשביל לסבול? לסבול זה לאפס, זה להגיע לאפס. הם סבלנו, לצערנו הרב, אנחנו הגענו לאומה שאין להם כלום בחיים, והקדוש ברוך הוא עכשיו רוצה לתת לנו מתנות על גבי מתנות, אבל בשביל זה צריך להדליק את המנוע. איך מדליקים את המנוע? הולכים על גשמיות, ואחרי זה עוברים לרוחניות. כי העיקר זה רוחניות. מי שהגמרא אומרת שם, מי שיש לו מנה, רוצה 200. יש לו 100, הוא רוצה 200. למה הקדוש ברוך הוא עשה את החיים בצורה כזו? שכשבן אדם יעשה מצווה אחת, אז לא יספיק לו מצווה אחת, ויגיד אני רוצה עוד פעם. זה לא מספיק לי, זה לא מספיק לי. כל מה שאני יכול לעשות אני רק אעשה. וזה פרץ. כל מה שאתה יכול לעשות, אתה רק כל הזמן עושה. ויש לך את כל התירוצים שבעולם, במיוחד עכשיו, להגיד זהו, חלאס, עשיתי את שלי. אבל אתה ממשיך, אתה גם מארגן דברים גדולים. אנחנו עוד נבוא פעמים אחרות. אבל פעם הבאה תביא לנו מטוס יותר טוב, כי היה קצת... פעם הבאה מטוס פחות יותר... בעזרת השם יתברך, אנחנו יש לנו הרבה מה ללמוד ממך. והאמא השאירה, אשתך, זיכרונה לברכה, השאירה לנו, היא זאתי שעזרה לך. והילדים, והצאצאים, והחברים, והחתנים, והקלות, והחברים, אנחנו החברים של המשפחה. אנחנו, לצערנו, רצינו לבוא במצב אחר. אבל למרות זאת, אנחנו שמחים שאנחנו פה, ואנחנו מאוד מתרגשים. מקווה שהבנתם כולכם. אם לאו, גבריאל יעשה תרגום, אתם כולכם מכירים אותו. הוא כתב הכל, הוא יודע להעתיק הכל בחזרה, ובעזרת השם, יהי רצון שבקרוב ממש, כמו שאמרנו בהתחלה, שכל הבתי כנסיות יגיעו לירושלים הבנויה, שהקדוש ברוך הוא יעניש את האויבים שלנו בצורה שהם לא הכירו עד היום, ושכל אלה שנפטרו כבר לבית עולמם יחזרו איתנו בתחיית המתים. אני לא יודע מה הקדוש ברוך הוא תכנן, שאם זה דומה קצת לבית המקדש, אולי יש איזה מקום כזה בצד, שכל הבתי כנסיות יבואו, אבל הגיבה, איפה היא תגיע? כנראה שזה יהיה ליד הבית מקדש. יגידו, מי שרוצה לבוא לשם, יבוא לשם. אני לא יודע מה התוכניות. אבל האמת, מתפלא מהיופי. תודה על הצבע. ובעזרת השם יתברך, תהיה נשמתה בגן עדן עליון. אמן כן יהיה.